גם עושה עם הרגל. אז ככה הם עובדים בשורה בפסטיבל? בחתירה באמצעות הרגל. כולם תראי שם בשורות. אבל תוריד את היד בבקשה. לא, אני אומרת בפסטיבל הם לבושים בזה, הם עובדים בשורה ובכל נשים. איך את יודעת? מישהו הראה לי שתמונות בפסטיבל. למה הוא עושה בלי מנוע? כי בהתחלה לא לעשות רעש לצאת וואו. רעש לגזים. אז הם יוצאים עד היציאה, כנראה ואחר כך. אבל תראה כמה זה נמוך, כמה זה רדוד. חותרים עם הרגל, זה מדהים. זה אין להם פריקת ירך, עם כזאת פעולה כל הזמן, טרח. אבל אנחנו היינו עושים את זה כל הזמן, שלנו. לא פיתח פריקת ירך. אולי יש להם שחיקת סחוס.